דיברנו פעם קודמת באריכות על החוכמה המיוחדת של עם ישראל, שהיא בעצם המעלה שבה לחבר את האנושות, את ההשכלה האנושית למימד הרוחני, כמו שהבאנו דוגמה בצרעת ובקיליים וטריפות, משהו שנמצא בתפר שבין חוכמת הטבע לבין עולם הרוח, קידוש החודש, הנגינה, כן, המוזיקה של הלוויים. לכאורה פעולה מדעית, פעולה שמצאנו כמותה אצל אומות העולם, חוכמה, אבל אנחנו באים לספח, להועיל, להוסיף את הפלא הזה של, שזה קשור בעצם לעניין אחר, עניין רוחני. מסיים החבר בסעיף סמכווה ואומר שכל זה קשור ללשון העברית. כל המפעל המיוחד של של חוכמת ישראל, להבדיל משאר החוכמות, וקשור ללשון העברית. לכאורה שואל הכוזרי, מה המעלה של העברית? ריד רבה, אנחנו רואים שבהרבה נושאים יש לשפות אחרות מעלה יותר גדולה. ספר הכוזרי עצמו במקורו נכתב בערבית. רבי יהודה הלוי כתב את הספר בערבית. הרמב״ם כתב את מורה נבוכים בערבית. כל מי שרצה לכתוב פילוסופיה פעם, היה כותב בערבית. זאת אומרת, זאת הייתה שפה הרבה יותר מפותחת מבחינה פילוסופית, מבחינה מדעית. וגם היום יש שפות שלכאורה יש להם יתרונות של אוצר מילים, של מידע. נכון, מודה רבי יהודה הלוי, נכון, השפה העברית היום היא באמת בין בכישלון, לכן אני כותב את כוזרי בערבית. נכון, השפה העברית היום בהידרדרות. קרה לשפה העברית מה שקרה לעם ישראל. אנחנו בהידרדרות, בחולשה, אז גם השפה שלנו בחולשה, הידלדלה עקב התמעטה. אז אל תבדוק את העברית כרגע, עכשיו, בזמן הגלות, שבאמת עברית מאוד דלה. אנחנו מדברים על העברית ביסודה, העברית התנכית, והעברית של חז"ל, ושם באמת העברית היא אין כמוה. אף תרגום לא מתחבר, לא מתקרב בכלל לשפה העברית המקורית של התנך ושל דברי חז"ל. כי היא האצילה בלשונות. היא שפה שמסוגלת לבטא את המימד הרוחני, המימד הקדוש, ביחס למציאות. הרי מה זה שפה? שפה היא תמיד מדברת על דברים שנמצאים, על דברים שבעולם שלנו, העולם האנושי. והשפה העברית יש לה את הפלא, כמו עם ישראל, לחבר בין השיח האנושי לבין הקודש. מה הקודש אומר בנושא הזה? זו השפה העברית. מה השקפת הקודש על העולם? כך מגדיר גם הרב קוק באורות בסוף ספרו, שהשקפת העולם של הקודש, של ישראל, היא שיצרה את השפה העברית. לשון הקודש. מה הקודש, איך הוא רואה את המציאות? זה גם לפי המסורת יש לנו מידע כזה, וגם לפי ההיקש ההגיוני. קודם כל יש לנו מסורת. יש לנו מסורת שזו הלשון שבה נגלה אלוקה אל אדם וחווה, ובה דיברו השניים ביניהם. אנחנו רואים באמת שהשפה העברית היא שפה שמסבירה, שפה מפרשת. כל השפות האחרות הן שפות שלא מסבירות ולא מפרשות, אלא טכנית. כל דבר צריך לקרוא לו באיזה שם כדי לזהות אותו, אז מוצאים שם לכל דבר.
כמו שאפשר בסימנים גרפיים מוסכמים, אז אפשר מילים, זה עניין הסכמי. שפה העברית היא שונה, כל מילה בעברית, לשון הקודש, היא לא מוסכמה, אלא היא באה להסביר משהו, לפרש משהו. היא באה לומר משהו. המילה באה לפרש את המשמעות שלה. לא רק סימן טקטי מוסכם, אלא בא לומר, לפרש. למשל, אדם, מה זה אדם? למה קוראים לראשון, ליצור האנושי הראשון אדם? כי זה קשור לאדמה. אתה רואה שכל מילה קשורה להקשר מסוים, לאדמה. יש פה, היא באה להגיד משהו. אישה באה מהאיש. למה היא נקראת אישה? כי אין לה, היא לא באה מהאדמה. היא באה בעקבות. היה צריך להיות לא אדם ולא לקרוא אדמה הרי. אז אחר נקבה, אדם ואדמה. לא. קוראים לה אישה. למה קוראים לה חווה? כי ממנה באים החיים. לכל דבר יש הסבר, קין, כוח הקניין נולד ועוד. יש לנו עדות התורה, קבלת איש מפי איש עד עבר, שעברית הייתה לשון העבר, נקרא עברית כי הוא שמר עליה בדור הפלגה, את זה הסביר הכוזרי כבר במאמר ראשון, בסעיף מ"ג, הוא דיבר על השפה העברית, שיבו אומות העולם, הלשונות, וגם בסעיף מ"ט, שאברהם היה בן תור הפלגה במאמר ראשון סעיף מ"ט, שמר על לשון עבר סבו ולכן נקרא עברי. כן, אז אנחנו ממשיכים את השפה הקדומה. והוא כסדים, דיבר אברהם ארמית, שפת הכסדים, והעברית הייתה לשון מיוחדת ומעלה. היא לשון הקודש והארמית לשון חול. אז אם כן, אמנם הארמית והעברית דומות, אבל יש הבחנה דקה ביניהן. הארמית היא לשון חול, כלומר היא באה לגמרי לשקף את מה שהאנושות רואה כאן. לשון הקודש זה איך המבט הפנימי על המציאות. יש עוד שפה דומה שזה ערבית, היא גם מאוד דומה, שייכת לאותה משפחה של שפות. ישמעאל נשא את הארמית לארץ ערב ונוצרה הערבית. שלוש לשונות מאוד דומות, ארמית, ערבית ועברית. אבל צריכים לדעת, עברית זה הלשון המפרשת, לשון הקודש, וארמית וערבית זה העתקה. טוב, כל זה מסורת, שאפשר להתווכח עליה, כי זה מסורת של עם ישראל, זה אמונה. אשר ליתרון הלשון העברית מצד ההיגיון, אפשר לראות שעם ישראל התאהב בשפה העברית. אתה רואה שהאנשים הכי רוחניים, הכי עליונים, כשהם רצו לבטא את עצמם, אז הם מצאו את השפה העברית. האדם שהוא מאוד מאוד איש רחב ואיש רוח גדול, שהוא רוצה להתבטא, הוא מחפש את הלשון שתבטא אותו הכי הכי טוב. כמו שאומר על ירמי גרבידה על אביל עצמו, כשאני רוצה לבטא רעיון פילוסופי, אני הולך לערבית. כי זו השפה שמבטאת הכי טוב את מה שאני רוצה לומר. ואתה רואה שאנשי הרוח בעם ישראל, הנביאים, המשוררים, החכמים, כשהם רצו לבטא את מיטב יצירתם, בחרו בעברית. סימן שהעברית היא לא רק שפת העם, אלא היא שפת השפה הכי מוצלחת לבטא. כי הרי הם יכלו לדבר בשפות אחרות וגם היו מבינים אותם. הם יכלו להשתמש בשפה אחרת כדי לבטא את מה שהם רוצים ואחר כך שיתרגמו את זה. זאת אומרת שהנבואה, הדיבור הכי נשגב שלה זה בעברית. השירים, התהילות, משה, יהושע, דוד ושלמה, אנשים מאוד מרשימים, כשהם ביטאו, הם ביטאו בעברית. סימן שהעברית הייתה עברית שלא חסר בה דבר, לא חסרה להם מליצה. היום הלשון עבדה. למשל, אתה רואה שהתורה של השפה מאוד עשירה לתנ"ך, שפה מאוד מאוד עשירה, מילים שאנחנו לא משתמשים בהם כל כך, אבנים טובות, מותר פה את האפוד, את החושן, המון המון מילים. בתנ"ך יש המון ביטויים מאוד עשירים של פרחים, של ציפורים, של חיות, של צבעים, כל מיני דברים.
תסתכל על תהילים, תסתכל על איוב. איוב זה אחד הספרים מבחינת עברית הכי קשים. מאוד, אנחנו היום קוראים איוב, קשה לנו להבין אותו, כי זה עברית כל כך גבוהה, כל כך מיוחדת, עם מילים כל כך שאנחנו לא שימושיות. אנחנו בקושי מצליחים להבין מה כתוב בספר. גם ישעיהו, ישעיהו ספר גם מאוד קשה, אלא לעברית, עברית מאוד מאוד גבוהה, המון מילים אנחנו לא מבינים, לא מבינים את המילים. זה לא, זה בגלל האיכות של הגובה של השפה. טוב, הבנתי, אומר החבר, אומר הכוזרי, שזה עברית היא באמת שפה מכובדת, שיכולה לבטא רעיונות רוחניים. מסכים, היום היא לא מצב טוב, אבל היא הייתה, אבל אתה לא, עד עכשיו אמרת שהעברית היא שפה שאפשר לבטא איתה דברים רוחניים. גם ערבית אפשר לבטא את דברים רוחניים, וגם בשפות אחרות. זאת אומרת שעברית פעם גם הייתה יכולה, אבל עדיין לא שמעתי פה מעלה של העברית. שמעתי שהיא לא שונה, הייתה לפחות לא שונה משפות אחרות. ועד רבה, אנחנו רואים שבשפות אחרות לפעמים יש דברים שאפשר לעשות יותר. לשונות אחרות עולים בשירים שקולים שמתאים לניגונים. בתור הזהב בספרד, השפה הערבית הייתה שפה שהגיעה לרמה מאוד גבוהה של פיתוח ספרותי, וכל המשוררים הכי מכובדים בספרד היו כותבים בערבית, והשיטת הכתיבת השירים הייתה שיטת המשקלים. הכל היה צריך להיות במשקלים מאוד מדויקים, וזה מאוד השתלב עם המוזיקה, עם הניגונים. אומר החבר, הניגונים אינם זקוקים ליפי המליצה השקולה. בניגון ייתכן לנגד את החרוז הקצר, הודו להשם כי טוב, וגם את הארוך עושה נפלאות גדולות לבדו. כי הניגונים מכוונים לפעול על הנפש. שירים שנועדו לקריאה בציבור שבהם נעה המליצה השקולה, לא יחשבו מעברים, כי אם שאפו אל מעלה נעלם מזאת ומועילה יותר. טוען החבר שתי טענות, שהן בעצם מבררות לאט לאט לאיפה אנחנו חותרים כשאנחנו מדברים על השפה העברית. אם מטרת השפה היא להעביר מידע, אז יש שפות יותר מוצלחות. אם מטרת השפה היא שאנשים ייהנו מהאסתטיקה של השפה, מהעושר המילולי של השפה, יש שפות יותר מוצלחות. אם המטרה היא שהשפה תשתלב במוזיקה, תשתלב בחרוזים, תשתלב בכל מיני דברים, יש שפות יותר מוצלחות. לא הבנת מה זה, מה היתרון של השפה העברית. המטרה, היתרון המיוחד של השפה העברית, היא ליצור שינוי פנימי באדם. ליצור תודעת חיים חדשה, ליצור התרחשות בנפש. זו המטרה שלנו. כמו הניגונים. מה זה ניגונים אצלנו? ניגונים אצלנו זה לא נושא אסתטי. אצל אומות העולם, הניגון זה אסתטיקה. יש את המילים, ויש מנגינה, והמנגינה בסוף זה עניין של אסתטיקה, שמשהו כזה עם קצב, ועם כללים, מאוד מאוד בנוי למופת. אז זה מתאים שאם יש שירים שבהם יש משקל, הכל מאוד מובנה, אז זה מאוד עובד טוב עם מוזיקה, הכל מאוד מתוכנן כזה. קל לתכנן מהלך מוזיקלי כשהבתים הם קבועים ואחידים ושכל כך וכך, זה הרבה יותר קל, יש קצב פנימי כבר בתוך המילים, קל להלחין מנגינה שתתאים. אבל זה, אותנו זה לא מעניין בכלל. אותנו לא מעניין האסתטיקה. מטרת הניגון אצלנו, כמו שראינו בסעיף סמך ד', מטרת הניגון זה לעורר את הנפשות, ליצור התרחשות. זה אומנות מיוחדת של בני לוי, של דוד המלך. זה לא עניין אסתטי, זה לא שאנשים שמעו קונצרט בבית המקדש ואומרו וואי איזה מוזיקה יפה. בכלל לא. יכול להיות שזו המוזיקה שהיא לא כל כך יפה מבחינת המבנה המוזיקלי שלה, אבל הצליחה משום מה לחדור ללבבות של האנשים, ולקחת לפעמים משפט קצר בלי הרבה מלל וליצור סביבו התרחשות רגשית עצומה, שאנשים שעות יכולים לשיר את אותו משפט קצר
ולעבור התרחשות נפשית עצומה, ואתם אומרים, מה קרה? הם חוזרים אל אותו משפט. המוזיקה, המנגינה, מצליחה לשבור את ה... לשבור, לעשות משהו בנפש. זאת המטרה שלנו במוזיקה. וזאת גם המטרה בשפה. זאת מעלתה של השפה שאי אפשר לתרגם. אתה יכול לתרגם מידע. אתה יכול לתרגם, או שאתה לא יכול לתרגם, השפעה נפשית. זה משהו שרק השפה העברית יוצרת. כשהנביאים דיברו בעברית, הם הצליחו להעביר מסרים ללב, לרוח, לנפש של השומעים. העברים לא מחשיבים את הקריאה בציבור, זה לא מעניין אותם האסתטיקה. זה לא מעניין אותם היופי ולא התצורה. כוונת הלשון, סעיף ע"ב, להכניס מחשבה בלב המדבר אל ליבו של השומע. לא המטרה. לחדור ללב של השומע. אז כל המטרה של הסבא זה בעצם להגיע לרוח הקודש ונבואה, כאילו החיבור. נפקא מינה, גדולה מאוד. שהשפה העברית, לפי זה, עיקר כוחה בעל פה ולא בכתב. זה עיקר כוחה של השפה. כי שפה שהיא שפה אסתטית, אז גם בכתב אפשר לשמר את האיכות האסתטית של השפה. לשמר את הרמה של השפה. אבל שפה שעיקר המטרה שלה היא השפעה של בן אדם לחברו, שאדם אומר דברים ללב של השני, העיקר היכולת של השפה להשפיע זה כשמדברים אחד עם השני. זאת אומרת, העברית היא שפה מדוברת יותר מאשר ספרותית. לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא בשביל דברים שבעל פה. ועד שרבי יהודה הנשיא הגיע, אז לא היה כל כך הרבה כתיבה. הרוב היה בעל פה. והיה ספר תורה אחד בבית כנסת. לא לכל אחד היה ספר בבית. לא היו הרבה ספרים. הרוב עסקו בעל פה. כשעוסקים בעל פה, זה הרבה יותר חי, כלומר מגע בין בן אדם לחברו, בין הרב לתלמידים, בין המורה בין האבא לילדים, שיננתם לבניך, ודיברת בם, דיבור, לא לקרוא, אלא לדבר. הרב, גם העברית היא שפה מאוד אסתטית, אפשר להגיע היום לרמות מאוד של שירה. אפשר. אבל הוא אומר שיש שפות יותר מרשימות. יכול להיות, אני לא מספיק עד כדי ככה, אין מכיר. לכן הוא כותב שכוונת עיקר השפה העברית היא לא בספרים, אלא בפנים אל פנים. מפי סופרים ולא מפי ספרים. אתה רוצה להיפגש עם העברית? באמת? זה לא בכתוב. עיקר המפגש עם העברית, עם המעלה של העברית, זה בעל פה. שיש דברים שאומרים, נביא, עיקר כוחו בפיו, ניב, שפתיים, הוא אומר דברים, זה חודר ללבבות. שלמה המלך היה מדבר הקהל, קהלת, הדברים היו חודרים ללב, כולם היו נמסים. כל זה משפיע על סגנון הדיבור העברי. סגנון הדיבור העברי הוא שונה לגמרי, יאמר החבר, מסגנון הדיבור, השפה העברית, היא שונה משפות אחרות. למשל, כשאדם שעיקר הנושא הוא בעל פה, אדם נעזר בהפסקה שהוא מפסיק בדיבורו. כשכותבים, אז אם יש שורה ריקה, אין לזה הרבה משמעות. אבל אם מישהו מדבר, פתאום הוא מפסיק לכמה שניות. אז יש לזה משמעות. א', הוא כאילו אומר, יש פה חומר למחשבה, תעצור רגע שנייה, תחשבו. הוא לפעמים יוצר דריכות לקראת משהו חדש שהוא רוצה להגיד. אז זה יוצר בשפה העברית עולם שלם, עולם השתיקות. שהשתיקה בעברית היא חלק מהשפה. אם הנושא הוא אסתטיקה, זה לא מוסיף אסתטיקה. אבל אפשר לראות בספר תורה שיש סמך פי, פרשייה סתומה, פרשייה פתוחה. כשאנחנו מסתכלים על זה כדבר כתוב, זה נראה מוזר. אבל אם אתה כדבר בקריאה, אז זה מאוד משמעותי, יש פה הפסקת עניין, וזה בא לומר משהו, שזה שתיקה של
רווח בין פרשה לפרשה, להתבונן, אומרים חז"ל. אז יש לשתיקות בעברית משמעות. או ארוך והתוקף. אתה יכול להביע המון מימדים שאתה לא יכול להביע בכתב. את אותו משפט אתה יכול להגיד בכל מיני צורות, זה ישמע בכל מיני, תלוי איך אמרת, מה אמרת, באיזה סגנון, באיזה טעמי המקרא. יש טעמים, אנחנו קוראים בתורה, אנחנו לא קוראים, אנחנו, יש טעמים, יש איזה מנגינה, יש טעם כזה, טעם כזה. כשאדם מדבר בעל פה, אז כל הגוף שלו משתתף. תנועות ידיים, רמזים, הפנים, העיניים, הן שותפות לשיחה. זה דבר הרבה יותר חי. אתה יכול לדעת לפי הבעת הפנים, מה האדם בעצם מתכוון להגיד כאן במילים. סיפור, פיתור, איום, בקשה. כמו שממלל אינפורמטיבי לא יכול להגיד. האדם נעזר בתנועות עיניו וגבותיו וראשו וידיו, להביע כעס, רצון, בקשה, גאווה. זאת אומרת שהשפה העברית, מה שהיא באה לומר, זה שהיא, מה עניינה? הבעה נפשית של האדם. לא הבעת אינפורמציה, מידע, אלא הבעת נפש. כשאדם מאמיר אינפורמציה, אז אנחנו רואים שהוא לא כזה משתף את כל הידיים והרגליים והגבות והראשות. מעביר מידע. אבל כשהאדם לא מעביר מידע, הוא מעביר את מה שבליבו. הוא מעביר את תמצית נפשו, אז תראה איך זה נראה. תראה איך שאדם מעביר שיעור בגמרא, והוא, זה החיים שלו. אז אתה רואה שזה, הידיים שלו זזות, הרגליים, הפנים, הוא מלא מלא התרחשות. למה? כי זה החיים שלו. ככל שזה יותר חיינו, וזה הנושא העיקרי של העברית, שזה החיים שלנו, אז יש יותר ויותר שותפות. יש מנגינה, לומדים גמרא, יש איזו מנגינה כזאת. יש איזה תנועות, יש משהו זז, משהו חי. זה העברית. התרחשות חיה בנפשות. לא אינפורמציה, לא מידע. זה לא ספרות. אצלנו לומדים בבית מדרש, לא בספרייה. בית מדרש, מקום תוסס, רועש. ככה מדברים. אנחנו לא לומדים אינפורמציה. בשביל ללמוד אינפורמציה צריך ספרייה שקטה. חדר קריאה כזה. אבל אנחנו לא מעבירים אינפורמציה. אנחנו מדברים מהלב, מדברים מהרגשות, חווים. ככה נראה בית מדרש של עם ישראל. מה שנשאר מעט מכתב לשוננו יציר אלוק הפעולו, יש דקויות המשמשות הסברה מלאה של כוונת המדבר, וזה הטעמים. טעמי המקרא הם בעצם רמז שבא לספר לנו או להחיות לנו את מה שקרה אז. בעזרת טעמי המקרא הסיפור הכתוב מקבל צבע, מקבל חיים, מקבל התרחשות. יש לך קדמה ואזלה, זרקה, פזר, כל דבר כזה נותן לזה איזה משמעות, איזה ציור. לציין לפעמים הפסק, עניין לעניין. הבדלה בין שאלה לתשובה, בין נושא לנושא, בין הדברים שאומרים במיתון, בציווי בבקשה וכו'. אז מה עדיף? שירה בחרוזים, במשקלים, או טעמי המקרא. טעמי המקרא זה לא חרוזים. התורה לא כתובה ולא בחרוזים ולא במשקלים. אבל היא, יש בה משהו חי, תוסס. משהו שמדבר איתנו, מספר לנו. מעביר מסרים שנוגעים ללב, שמטרתם לומר לך משהו, לרגש אותך. ואנחנו כן מגיעים ללב העניין, מה ההבדל בינינו לבין שאר העמים דרך השפה. כמו שעסקנו כמה פעמים שישראל לב באיברים, מה זה ישראל לב באיברים? ישראל לוקחים ללב. אנחנו עם שלוקח ללב. ולכן גם השפה שלנו זה האופי שלה. זה שפה שהנושא שלה לקחת ללב. זו שפה שבה הדברים הרבה יותר מובעים עם הרגשות, וכל דבר יש לו מיד מסר ומשמעות ופשר. השפה העברית מצליחה לעורר דברים בנפש וברוח שאף שפה אחרת לא מצליחה לעשות.
זאת אומרת שאנחנו מעדיפים את המשמעות, כותב הכוזרי בסעיף ע"ג, מאשר המשקל. כי המשקל זה אסתטיקה. אסתטיקה היא מסיטה אותנו מהנושא. הנושא הוא לא אסתטיקה, הנושא הוא משמעות. לשמוע שדברים חדרו לך ללב. אז יכול להיות שיש מישהו שהוא לא אסתטי. זוכר דברים שכתב ישראל אלדד, הוא היה המנהיג של הלח"י. אז הוא כתב שהוא היה עצור במחנה מעצר של הבריטים, אז פעם בכמה זמן היה מגיע רב אריה לוין לבקר, היה אוסף את כולם ועושים, התפלל איתם. אחר כך הוא היה אוסף את כל האסירים ואומר, עכשיו אתן לכם דרשה. אומר, הוא היה דרשן גרוע, אומר. הוא לא, הדברים לא היו ברורים, לא הבינו מה הקשר בין משפט למשפט, הוא היה מדבר בעברית כזאת קצת של פעם, וזה לא היה מספק, לא היה מסודר, לא היה רהוט, אבל הוא אומר, כולם התרגשו. כי למה? כי הוא מיסת הלבבות. עם ישראל תמיד, הנושא היה מי מצליח להחדיר דברים ללב. ולא דווקא היה על פי האסתטיקה של השפה, אלא לפי... מה? אשר רבנו, נכון. רק כשהיא משרתת את המטרה, שהמטרה היא להחדיר ללבבות. אם זה לא משרת החדרת הלבבות, אז זה לא שווה. נתנה עליי בקולה, על כן סניתיה. מביאים את זה הפוסקים על חזן, ששר מאוד יפה, אבל הוא לא מתכוון לרומם את הציבור במבחינה רוחנית. אלא יש פה איזה הופעה. אז הוא מאוד יפה, הוא חזן, כן? שר מאוד יפה, וצריך למחוא כפיים בסוף. אז נתנה עליי בקולה, על כן סניתיה, כך אומרים הפוסקים. אנחנו באים לבית כנסת בשביל לשמוע תפילה אסתטית. אנחנו באים לבית כנסת, ושל שהחזן ירגש אותנו, יגרום לנו להתעורר. אותו דבר בדברי תורה. לא, בדיוק. זה אמור להיות קשור, כאילו, שכמו שזה יהיה יותר אסתטי ויותר יפה. ככל שבן אדם ידבר באופן יותר רהוט ויותר להשפיע על הבן אדם. לפעמים. לפעמים כן, לפעמים לא. זה בסוף רק כלי. רק כלי. מסוים. אתה רואה שיש גדולי ישראל שהיה להם השפעה עצומה על אנשים, והם לא, אין הרבה אסתטיקה בשיעורים שלהם, זה לא המדד. זה יכול לעזור, זה עוזר, אבל זה לא העיקר. עדיין שזה לא העיקר. בימים נוראים אומרים, קול לא נעים, התפילה הזאת שהחזן אומר לפני הסף. בין השאר של הדברים, שהוא גם קול לא נעים. כמו שמה רוצית, זה עדיף ש... אבל העיקר זה הבן אדם, נכון? שהוא שליבו שפל בקרבו ומרוצה על הבריות. לפי הפוסקים, אם יש חזן שהוא לא, הוא לא, הוא עם הארץ, ותלמיד חכם שהוא לא כל כך חזן, מעדיפים תלמיד חכם. לכן אסור לחכות את האומות האחרות ולהכניס את העברית בעולם המשקלים. נכון, אומר החבר, מודה באשמה. זהו, אנחנו טעינו, מכה על חטא רבי יהודה הלוי, מרוב טיותינו מריינו, עזבנו את המעלה וגרמנו הפסד ללשון העברית. שפה שאמורה לאחד בני אדם, עשינו אותה ללשון שמפרידה בין בני אדם, עד כדי כך. חטא מכה רבי יהודה הלוי על עצמו, חטא חמור מאוד, אנחנו חטאנו, אבינו, פשענו, גם לא... גם ניסינו לחכות את התרבות סביבנו, ניסינו להלביש בכוח על השפה העברית את התרבות של המשקלים, ואפילו גרמנו נזק. מה הנזק? נזק לאומי, בזה שאנחנו מנסים למשוך את השפה העברית אל מחוזות אחרים במקום שהיא תישאר בה ביהוד המקורי שלה, שזה לחדור ללבבות, לדבר על אל האנשים. למשל, בקריאת התורה, אתה רואה שזה שכולם קוראים, התרגלו לקריאה
אחידה בקריאת התורה, אז זה יוצר אחדות. כי כולם מצפים ומחכים כבר לאותו טעם ולאותו הפסק ולאותו זה, כולם יודעים. לפעמים אפשר לראות את זה בקריאת התורה, שהבעל קורא, ויש איזה, נגיד איזה משהו, וכולם, כל הציבור פתאום קורא איתו ביחד. זה אפילו אינסטינקטיבי, אנשים כבר לא שמים לב. למה? כי אנשים מחכים לזה באיזשהו מקום, כי יודעים שהולך להגיע פה איזה טעם כזה, איזה, לא יודע, איזה פזר, איזה דרגת אוויר, איזה משהו שכולם מחכים לו. מה? בסוף עלייה וכו'. והנה, כבר מחכים לזה בעצם. זה דבר מאחד. אפשר לראות את זה, אני קורא הרבה שנים מגילת אסתר, ממש אפשר לראות את זה מגילת אסתר. יש טעמים כאלו במגילת אסתר שהם מאוד מאוד ככה חזקים, שמספרים את כל הסיפור. אתה רואה, שהציבור מחכה לטעם הזה של שהוא פפוש בא לומר משהו. הטעם הזה לא סתם המנגינה, היא מספרת את כל הסיפור פה. זה מאחד, מאחד לבבות. כולם בעצם יש להם איזה סיפור משותף, איזה, הם משותפים לאותו טקסט, לאותו עניין. כשאתה הופך את השפה לפחות עממית ויותר עסוקה בכללים נוקשים של אליטות, אז זה מקלקל את העממיות. מקלקל את העממיות, קשה, לא כולם יכולים לזכור, לא כולם יכולים לשמוע. מה זוכרים? מה שדווקא פשוט. פשוט ועם טעמים מוכרים, זה הדבר שזוכרים הרבה יותר. אחר כך הוא ידבר גם שזה יוצר תקלות, אבל תראו, הכל בסוף חותר לה שהשפה העברית היא שפה חיה. לכן תראו, למשל בעינתת הוא ידבר על זה שהיהודים מתנועים בשעת קריאתם בספרים העבריים. העברית גורמת לאנשים להתנוע. משהו בעברית עושה, יוצר תנועה. כשזה בשפות אחרות, אז אנשים לא זזים. העברית גורמת לאנשים להתנוע, ככה, לזוז. משהו קורה בעברית. מעבר לעבר. משהו נכנס ללבבות. עכשיו הוא מביא דוגמאות ממש דקדוקיות בסעיף ה-ח'. בלשוננו באים שני נחים בזה אחר זה, אך לא שלושה נעים. אין בעברית, השפה העברית היא שפה כזאת, שיש בה הרבה נייחות בתוך המילה. בתוך המילים בעברית, כך מילה, כמעט כל שתי אותיות יש סוף תנועה. למשל, לכן בעברית יש המון א', י', ה' במילים. זה אותיות שהן לא תנועות, הן יוצרות הפסקות. זה אותיות שיוצרות הפסקות, א', ה', ו', י'. ויכול להיות אפילו בעברית שני נחים צמודים שעדיין אין תנועה. מה זה אומר? שהדיבור העברי שופע ניחות. אם המטרה היא ליצור אסתטיקה, רושם, אז ככל שיש יותר תנועה, יותר מרשים. מילים יותר ארוכות, יותר מפוצצות, יותר מרשימות. למשל בלועזית יש מילים ארוכות כאלו, מילים מדהימות כאלו, כל המשאר משתתקים מעוצמת הגודל והאורך של המילה, עם המון המון ליצורים, המון תנועות. בעברית לא. למה? כי הנושא הוא לא הרושם החיצון, אלא הספיגה והלבבות, כמו שאמרנו, לעשות רווח בין פרשה לפרשה. זה מאפשר ליותר אנשים להצטרף, כי המילים לא ארוכות, ויש אפשר לנוח כזה, לעשות הפסקה בין תנועה לתנועה, אז זה יותר קל לקרוא בפה אחד, ליצור תיאום, כי יש יותר הפסקות, אז אפשר ליצור יותר זמני שיתוף, וקל לשמור בזיכרון, ולהכניסם שהוא מה המטרה? בלב הקורא, זאת המטרה.
המטרה היא לא ליצור רושם, אלא להכניס ללב בסוף. עד בזה אני צריך משהו שהוא לא ארוך, שיש בו הפסקות, שיש בו נינוחות, שקל לזכור אותו, כי המטרה היא שזה ייכנס ללב. אבל כשעושים מקצב, אז מפסיקים עם אנכים, וכבר לא מבחינים בין מילא למילא רע, שזה כבר פוגע במשמעות, ובין עבר לעתיד וכו'. ולכן גם כשעושים פיוטים צריך להיזהר מטעויות ולא לקלקל את הלשון. אז אם כן, הריאל מחלק בין פיוט לשירה שקולה. פיוט זה לא להכניס את העברית לכללים נוקשים. פייט, פיוטים. אבל אם אתה מכניס את העברית לכללים נוקשים, אז יתערבו בגויים בלמידו ממעשיהם. זה יוצר נזק. ספר תהילים, אין חרוזים ואין משקלים. או, חדר ללבבות, ממש חשוב. יש גם פיוטים כאלו שהם חדרו ללבבות, הם לא מרשימים מבחינת התצורה שלהם, אבל הם הצליחו לרגש אנשים, וזה העיקר. שיש כן הרבה פיוטים. פיוטים אומר, אבל לא שירה שקולה. יש שירה שקולה גם, אומר, אבל זה לא העיקר. העיקר זה הפיוטים שהצליחו לחדור ללב. זה מדהים, המון המון, המון המון שירה שקולה, כשעם ישראל נכתב היא כבר לא החזיקה. לא החזיק. לא הצליח לחדור אלינו. רואה, הוא מכה על חטא, הוא אומר, תחרט. עזבנו את המעלה, יש לנו הפסד, יש לו חרטה. מצטער. מה? לא צריך לזרוק דברים לפח, צריך לשים לב, להבחין בין עיקר לטפל. בין מה עיקר, איפה עיקר המפעל המיוחד שלנו. ואיפה דווקא דברים שאין לנו מה נטייה לחקיינות של אומות העולם. לא צריך לחכות אותם. טוב, אנחנו נכנסים למערכה של דקדוק. אתם צריכים לקחת אוויר טוב. פעם הבאה, חמצן, בלוני חמצן, זה חתיכת סיפור פה. עד סוף המאמר, עולם ומלואו, עולם הדקדוק. טוב, בעזרת השם. צורות טובות.